אוקיי, הלכנו למקום מה זה חשוך ומפחיד, אני לא יודעת למה הלכנו לפה. אחרי זה, מה זה יפה שם? ותקשיבו, אם אתם רואים, זה מין מערה כזאת, כמו מין מערה כזאת. רואים כמה עלים יש פה, אימא'לה. בואי. כמו מין גשר כזה. אבל אחרי זה, מה זה יפה? אימא'לה, לא רואים כלום. אוקיי, יצאנו הרגע מהמין מערה הזאת. אוי, לא שמתי לב שיש כאן מדרגה. אוקיי, הנה רואים? זה יפה זה ככה לצלם את זה. ככה. אוקיי. יש כאן את one ואת select, משהו כזה, select, כן. אתם רואים את זה? אוקיי, יש כאן מנורה. אוקיי, הוא מחרבן וזה לא כל כך מעניין, אתם מה אתה בכדורגל כאילו? מישהו עושה כאן מדורה בל"ג בעומר. לא להתקרע, אולי זה מקום... זיגי, קח. קח. אולי זה מקום לכלבים, אבל זה לא שאתה צריך להתקרע. כן, בוא, אתה עושה לך. כן, את חתיכת משוגע. מכאן הייתי הולכת כל הזמן. חכי שנייה. נו, יאללה, זיגי, הוא מפחד, תלכי איתו. אחר כך אני אחריכם. נו, לכי. נבוא אחרייך. בוא, זיגי, יאללה, לך. אוקיי, הצילו, אמא. הצילו מה זה, כמו, כאילו יש כאן לבה או משהו כזה. זה עתיד יפה. זה פרח מושלם. אמא, אני צריכה לקפוץ עכשיו, יש לי פחד גבוהים. אמא. עוד יותר אמא. אמא. תפסו כאן את האופנוע. וואי, איזה דשא חמוד יש כאן. דווקא מולה. בוא. זה מאוד בטן. יש שם איזה משהו שאתה מצפה אותו. זה עם חלודה. אחר כך הוא יצטרך לעשות... השני זה. זה? לא, השני. לא. זה עם חלודה, זה יכול לקצור. ואז תצטרך לעשות בדיקת טטנוס וחיסון טטנוס, אז תיזהר, אתה לא כל כך אוהב וטרינר, נכון? לשון ענקי אחד. בוא, אתה תמצא כמה. נראה לי הדשא הוא יותר טוב. יאללה, בואי. מאיפה זיגי? בוא לפה, זיגי. זיגי, קח, זיגי, בוא. אנחנו עובדים במדרגות. בוא, נראה. לא, אתה אשכרה הולך כמו בן אדם. את רוצה לראות אותו איך הוא יושב? הוא יושב? תסתכלי, הוא יושב, נכון? רגע, חכי שנייה. צלמי אותי שנייה. אני אחזיק אותו. להראות לך איך פעם אחת איך הוא ישב. הוא ישב כאילו, נגיד בזה הרגליים הקדמיות שלו, שם אחד על השני ומסתכל עליי ומבקש אוכל, כאילו... אשכרה בן אדם. מותר להסתובב כאן? כן, למה לא? אשכרה כאילו, מה, אתה רוצה כאילו לעלות על האוטובוס? לא נראה לי שכדאי לך כל כך. אני רוצה לעלות שנייה להורים שלי. למה? אני רוצה לקחת משם משהו לאכול. תקחי פיג'מה. פיג'מה שלך גם. לא, אין לי כוח לאכול שם פיג'מה. אצלנו כאילו. וואי מלא, לא רואים כאן כלום. רציני, לא רואים כאן כלום. אוקיי, אם אמא שלי שואלת, עצרי. אני מצלם שהוא מחתולות. חתולה! לא, זה לא יודעת אותך. לא, אחרי פוצ'ה. לך, זה אוכל של פוצ'ה. זה אוכל של פוצ'ה. זה פוטם. את בעיקר כזאת מפחידה. ואת גם. אימא'לה. מאיה לא מפחידה. אימא'לה. זו מאיה וזו פוצ'ה. היא עשתה רגע. יאו, כמו בן אדם. מאיה? חתולה, מה זה חמודה? אימא'לה, יש כאן גם כלב והוא לא מפחד. לילי. כמה חתולים וכלבים יש כאן, אימא'לה. לילי. זו לילי. לה קוראים לילי,
לא, תסתכלי עליה. לה קוראים מאיה, ולזאת יש חפור לבן קוראים פוצ'ה. את כזאת פוצ'ה מכוערת. מכוערת. מה יש לך עם היד? וטריאל מסע. וואו, מה יש לך? אוקיי, בוא זיגי. חתולה! חתולים! חתול! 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 בואי, זך. זך, בואי. מה את רוצה לתת לי אגרוף? אגרוף! היא עושה לי כזה חושן, היא עושה לי כזה ככה. עושה לי כזה... זיגי, עד לחתולה שעושה לי חלאס. אני מחכה בחוץ, תביא את זה. די, לא. אוקיי, זיגי, בינתיים אני יאלף אותך, נגיד. אוקיי. זיגי! זיגמונד! אתה כזה דום. זיגי! שב זיגמונד. זיגי, אתה והלשון המכוערת שלך, זיגי! וואו, נעים לי מאוד לראות לך את התחת. זיגי! קח, זיגי, קח. בוא לפה. מה אתה מסתכל על העולם? שב. קשה לך לקחת את הרגליים שלך ולשבת. אוקיי, אני אעצור את הסרטון ואני אראה איך הוא יושב. זיגמונד, ישבת! ברוך השם, ישבת! איזה ברוך השם. ארצה. זיגי. ארצה. זיגי. ארצה. שב, ארצה. תשב כבר, ארצה. מפגר, שב כבר, ארצה אחד, ארצה יא מטומטם אחד. תפוס לך את הלשון, תזהר ממני. הופה. מה? אוקיי.